גלגלת השיר הבא שלנו, הוא עוד אחד מהשירים שמועמדים להיות שיר השנה במצעד הבינלאומי השנתי 2010, זה קורה הרבה טובו, אנחנו כבר בדצמבר, מוזמנים להתערב ב-glgz.wala.co.il. המזרקים עשויים לבכות בזור כרטיסים להופעה של קייטי פרי באירופה, שוב הכתובת glgz.wala.co.il. זה גם אחד מהשירים שאני אמור להיות קורא, אמור להיות... Yeah, I'm not sure.